יש סכיזופרנים בקהל? אני מבקש את הקולות בראש להעביר לרטט, זה מפריע למופע. רציתי לעשות העברה בנקאית, באתי אמרתי שלום, יש לי חשבון בבנק ירושלים, אתם יכולים בבקשה להעביר כסף מהחשבון שלי לחשבון בבנק מזרחי? אומרים לי מצטערים, לא. ישר התעצבנתי, מה זה לא? למה לא? הסבירו לי, זה סניף של מקדונלדס פה. אמרתי, לא, יש לי מחלה אמיתית, אמרתי, יש לי סכיזופרניה. אני שומע קולות שמצווים עליי, תשטוף את הכלים, תרחץ את הרצפה, תזרוק את הזבל. הפסיכיאטר הסביר לי, זאת אשתך מטומטם. בהתחלה האמת כן נתנו לי מחלה אמיתית, נתנו לי דיכאון. ליתר דיוק אני סובל מדיכאון לאחר לידה. מאז שנולדתי אני בדיכאון. אני זוכר המון פרגון מאמא שלי. אני זוכר בתור ילד עמדתי על החלון, רציתי להתאבד, אמא שלי למטה עודדה אותי, קפוץ! לא קפוץ, למה אתה מחכה? בפעם הראשונה שהיא באה אליי, יורם תזמין אמבולנס, בלעתי כדורים, את כל מד"א הקפצתי על הרגליים. בפעם ה-57 אמרתי לה, זה בסדר אמא, זה יצא בקקי. או שהיא באה אליי עם הסכין, למה זה לא חותך? אני לא מבינה, למה זה לא חותך? אמא, את מחזיקה את הסכין הפוך עליו, צריך לזה, תני לי, אני אראה לך. נורא כיף לראות אנשים נורמליים בחברת פגועי נפש. הם פתאום נהיים הכי מבינים בנושא. כן, אנחנו מכירים את זה. לבן של הדודים של השכנים שלנו יש הפרעת קשב וריכוז. מידע כזה בכלל לא פתחתם קליניקה. אני בא מספר להם על הדיכאונות שלי, והם אומרים, אבל לכולם זה קורה, גם אני נהיה עצוב כשקורה לי משהו רע. יופי, זה כמו שיבוא אליי אחד בלי רגל, ואני אגיד לו, אבל לכולם זה קורה, גם אני כואב את הזרת כשאני בועט בתול בשיטה. ויש ליקויים אסור לדבר עליהם. למשל עיוורון, יש לי בסרט צנות חבר עיוור, הכל סבבה איתו, עכשיו אם הוא יבוא אליי ויגיד לי בואי נא יורם אתה משוגע, סבבה קטעים, אבל אם אני אבוא ויגיד לו בואי נא אביחי אתה לא רואה ממטר, מתחביביי לשבת במועדון של פגועי נפש ולהתחיל להבחן אותם עם המבט. מניה דיפרסיה, OCD, נרקיסיזם, וואו, זה לגמרי פסיכופת. איזה מבט חצרני ותפסיכי על כל הראש, ואז הוא ניגש אליי, נעים מאוד, אני המדריך. אחד הסימפטומים של הפרעת אישיות גבולית זה הפקרות מינית, ולטענתם אני לא מופקר מינית. עכשיו אני מופקר מינית, אני אחוש שרמוטה מופקר מינית, אף אחד לא זורמת איתי פשוט מאוד. הלכתי לנערת ליווי, הצעתי לה 100 שקל בשביל שנשכב, היא הציעה לי 200 שקל בשביל שלא נשכב. אבל הסיוט הכי גדול זה באמת שיש פסיכולוגית יפהפייה, פתאום כל דבר שהיא אומרת נשמע נורא מיני. יורם, אני מרגישה שאתה לא מאפשר לי לחדור אליך. תחדרי, בכיף. אבל מה, אתה מתקשר אליהם, שומע את מנגינת ההמתנה? ביטוח לאומי, הביטחון שלי, עכשיו זה הביטחון שלי שהם לא יענו. ואם הם יענו, הם לא יעזרו, ואם הם יעזרו, בסוף מסתבר שאני חייב להם כסף. ניסיתי גם פסיכיאטר, הבן אדם בא אליי, כן יורם, מה קורה? חשבתי מחר לתפוץ מעזריאלי, לבדוק אם אני יכול לעוף. טוב, תמשיך לקחת כדורים ותחזור אליי בעוד חודש. זה מה שהם יודעים, לתת כדורים. אגב, אני גם אומר להם איזה כדורים. אני בא לפסיכיאטר שלי, אומר לו, הפעם אני רוצה לנסות שילוב של פרוזק וציפרומיל. הפסיכיאטר סבבה עם זה. כי מה, זה פסיכיאטר או סוחר סמים? אפרופו כדורים, כששתי פגועי נפש נפגשים, זה נראה כאילו הם מחליפים מתכונים על אוכל אליהם. אבל לא, הם מדברים על כדורים. זה נשמע ככה. תראה, דבר ראשון, על הבוקר, על בטן ריקה, אתה לוקח חצי ציפרומיל, נותן לזה לנוח שעתיים, מוסיף 100 מיליגרם ובין כמה טיפות רגיון, דליקטס. עכשיו זה נהדר, כי זה מיוחד רק לנו. אתם לא תראו שתיים שסובלים מתחורים, יושבים ומחליפים טיפים על נייר טואלט. לקחתי פעם איזשהו כדור נגד דיכאון, היה שם אזהרה, עלול לגרום לדיכאון. משהו כזה, כבר לא זוכר, תתנו לי כל כך הרבה. באמת, אני קורא לאלון הזה המדריך לכיסוי תחת, הם נכנסים שם את כל האופציות, נשאר להם רק לכתוב, במקרה של מוות נא לפנות לרופא. ניסיתי גם פסיכולוג עוד אידיוט,
הבן אדם למד 10 שנים, 10 שנים הוא למד, בשביל שכשאני אבוא אליו עם בעיה אמיתית ואשאל אותו, מה אתה חושב על זה? הוא יענה לי, מה אתה חושב על זה? שזרקתי לפח 400 שקל, ואיזה שאלות מטומטמות יש להם. האם יש לך מחשבות אובדניות? האמת לא, אבל עכשיו שאתה מציע את זה? תודה רבה לכם, אני הייתי...